it's now or never. My love won't wait. אריאל בא ועם רעיון, בוא אמר לנו, תקשיבו, בואו נצייר יחד, בואו נעשה משהו מגניב, וככה שיראו, מועדון מוזיקה, עושה גם דברים, גם יפה פה, לא כזה. אז זהו, יש לנו את אלוויס, את דייוויד בואי, סתם החלטנו על כל מיני זמרים, ועוד גם נעשה גם אולי את הסמלים של הלהקות וזה. Now that you're near, the time is here, at last. It's now or never. Come hold me tight. כל האמנים כאילו והזמרים וזה שציירנו בינתיים, אז אנחנו הולכים לעשות קולאז' ענקי על כל הקיר הזה והזה. פה למעלה הולך להיות ווליום, ופה גם, וכאילו כל הקובייה הזאת פשוט נכסה אותה בכל מיני אמנים, קולאז' כזה מטורף של אמנים. ואם תבואו איתי מאחורה הולך להיות כזה במה, אני אקח את זה תמונה מאחת ההופעות שהיו לנו וכל מיני אנשים למטה שעושים We would cry an ocean if we lost true love and sweet devotion. Your lips excite me, let your arms invite me.